נתחיל עם תרגיל 66, מה שביקשת. בוא נסתכל טוב טוב מה יש לנו פה. יש לנו פה בעצם את הביטוי הזה ואת הביטוי הזה ואת הביטוי הזה. אם נסתכל טוב טוב הם די דומים. יש לנו פה mx, פה הוא פשוט במינוס, ופה יש לנו mx והוא בפלוס. לגבי החבר השני, יש לנו פה כמובן את by, פה יש לנו גם כן את by, פה צריך לשים לב שהוא נמצא במינוס, פה יש לנו גם כן את מינוס וby. כלומר, אפשר בהחלט לבוא ולהגיד שהם די דומים סך הכל, אבל לא לגמרי. זאת אומרת, אנחנו נצטרך לבוא ולסדר אותם. עכשיו, אם אנחנו רוצים לקחת את ה-by מינוס mx ולגרום לו להיות mx מינוס by, אז אנחנו נצטרך לבוא להוציא לדבר הזה מינוס. כלומר, אני שנייה פה ככה הולך להראות מה הולך לקרות. אני אכתוב מינוס y. עכשיו אני יוציא החוצה מינוס 1, פה כמובן יש סימן כפל. הדבר הזה מאפשר לי להפוך את הסדר. כלומר, אני יכול לכתוב עכשיו mx פחות by. שים לב שנייה שכמובן שמרתי על השקילות. אם אני אכפיל את המינוס 1 ב-mx, אז יהיה בדיוק מינוס mx. אם אני אכפיל את המינוס 1 ב-by, יהיה בדיוק by, ויהיה מינוס y לפניהם. כלומר, השקילות ללא ספק נשמרה. עכשיו, אם נסתכל עכשיו, כתוב mx מינוס by, mx מינוס by ו-mx מינוס by. אני אכתוב שנייה את התרגיל מחדש. x בריבוע y, mx פחות by. עכשיו פה צריך קצת להיות זהיר, יש פה מינוס ומינוס. מינוס ומינוס זה פלוס, y, mx פחות by, ופה יש פחות 3, mx פחות by. איזה יופי. עכשיו אנחנו כמובן יכולים יותר ליהנות מזה, כי בעצם יש לנו בדיוק את mx פחות by, mx פחות by ו-mx פחות by. אז אני יכול להוציא את mx פחות by, ומה יישאר לי? יישאר לנו x בריבוע y, יישאר לנו פלוס y, וישאר לנו מינוס 3. וזאת התשובה. מקווה שנהנית.